שלום חבר'ה, סרטון קצר כי יש לנו זוכים בפעילות שושבין להשכרה. הוא בשוק? כן. מה הייתי בשוק? זוכים? איך קוראים לזוכים? אז ככה, יש לנו 12 זוכים, כל אחד זוכה בכרטיס זוגי לסרט שיתקיים ביום שלישי הקרוב ב-9:30 בערב בקולנוע רווחן בתל אביב. עדן רשף, אתר הרוסי. רגע, אני עושה כאלה פרצופים של אבישי עזרן. ייי, אבישי! שוורץ HD, ככה קוראים ליוזר. אסף נאור. הרוב ליזה, הנה גם מייקי מסכים. מעיין אדיר. ניר סגיב. יניב אברבוך. מי ספיר. צחור מזרחי. ונועה גבאי. איזה יפי. כן, 12 זוכים. תרשמו לנו בבקשה כתגובה או במייל הפרטי דרך היוטיוב או למייל info@topgeek.co.il, תכתבו לנו ואנחנו נשלח לכם את כל הפרטים דרך המייל שלכם. וזהו, נתראה בפעילות הבאה, מקווים שנהנתם, ואם אתם נורא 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 רוצים ללכת גם לקולנוע, אז קדימה, נצפי על בלינק, בטריילר של הסרטון של שושבין להשכרה. בתיאור הסרטון, למטה. מקווים שנהנתם, תגיד ביי ביי מייקי. ביי ביי. ביי ביי.